אנחנו עסוקים בזעקה אילמת. זה לא זעקה מדברת, אלא זעקה אילמת. הזעקה אומרת שיש אלפי אלפי אברכים, תלמידי חכמים גדולים, בעלי אישיות, בעלי דרך, שמחכים ומצפים להשפיע מהתורה שלהם לכלל ישראל. זו זעקה אילמת, משום שאף אחד לא אומר אותה בקול. זו זעקה מאוד מאוד שקטה, אבל היא זעקה פנימית עמוקה. יש עוד זעקה. יש זעקה של ציבור בכלל ישראל, נערים, צעירים, הורים, קהילות, שהם זועקים. אנחנו צריכים ורוצים וחייבים לפעול, אבל אין לאל ידינו. יש ביקוש ממיליוני יהודים בארץ ובעולם, ביקוש של זעקה פנימית שקטה שאומרת, איפה כוח התורה? למה אנחנו לא זוכים להנות ממנו? למה אנחנו לא יכולים ללכת לאורו? למה אין מי שיסביר לנו שאנחנו יכולים להיות יהודים טובים? זו זעקה אילמת. והתשובה על הצעקות האילמות הן בידיים שלך. ברגע שתוכל לתרום מכספך למען הפרויקט האדיר הזה של 1,000 קהילות בארץ ובעולם למען הפצת התורה בכל מקום ומקום, תזכה בעזרת השם לברכות בשפע רב. תודה רבה לך.